הם עזבו עבודות יוקרתיות, עברו מיונים מאתגרים וחיים 5 שבועות בתנאי פנימייה. כל זה כדי להיות מורים. שבועיים לפני פתיחת שנת הלימודים, אבי עמית כתבנו פגש את האנשים שבחרו לוותר על משכורות גבוהות ורכב חברה כדי לעמוד בכיתה וללמד בני נוער. הנה. הייתי באמדוקס, והייתי בנייס, והייתי בבזק, והייתי בדפי זהב זאפ. ואני בוגרת תעשייה וניהול, כן. ויש לי תואר שלי במנהל עסקים. ואת הולכת להיות מורה. ואני הולכת להיות מורה. בגיל 33, עם קריירה מטאורית בתעשייה ומקום מובטח באקדמיה, החליטה עינת חסון שהספיק לה. אפשר גם לבקש מהם קו מנחה בתוך קבוצות אם יש איזשהו משהו. יאללה, מעולה, נעשה את זה. היא הצטרפה לתוכנית חותם שמכשירה אנשי תעשייה בכירים להוראה בבתי ספר קשים בפריפריה. אני מאושרת. למה? תחושה השמימית הזאת, שאתה בעצם ניצב מול נוער ואתה משפיע עליהם. תחושה מדהימה שאין לך את זה באף תפקיד, בשום הייטק, בשום תפקיד ניהולי. מתוך 1,800 מועמדים שרצו להפוך למורים, רק 95 התקבלו לתוכנית היוקרתית שמתיימרת לחולל שינוי שאפתני דרך צמצום פערים בחינוך. Now. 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 Because we need to make sure that our children have a chance to dream. התוכנית שפועלת כבר ב-23 מדינות בעולם הגיעה לפני 3 שנים גם לישראל והומצאה על ידי משרד החינוך וארגון הג'וינט. קוסקוס. את המהפך בחייהם הם מתחילים ב5 שבועות אינטנסיביים בתנאי פנימייה, אולי כדי להסתגל למה שמצפה להם בעתיד הקרוב. תראי לי את השיעור של היום. עכשיו יש לנו בעיקרון שיעור דידקטיקה. המאמר הזה, זה לא בדיוק השם של הכותרת, אנחנו צריכים לקבל ממנה תשובה. בימי שלישי ישבתם. מה מביא בגיל 30 לחיות ככה ב5 שבועות בתנאים כאלה? אמרו לי שקבלי קומתה בסוף, אז אמרנו, נעשה טירונות עוד פעם. אז מה, זאת גם זו דילמה, שתהיה לכם בהערכה אותה. כך מוצאת עצמה שלי גליקמן עד לפני כמה חודשים מנהלת פרויקטים בחברה המרכזית למשקאות, יושבת בכיתה ולומדת על הדידקטיקה של המתמטיקה. אני חושבת שההנחה היא נכונה, זאת אומרת שיש תלמידים שמונעים מהמקום של אני רוצה לרצות או אני רוצה להוכיח את עצמי, אז אני אשקיע. אני חושבת שלפני שנה היה לי רכב חברה, משכורת יפה, והיום אני נוהגת בפז'וט 98 ומחפשת דירה בתל אביב שאני אוכל להרשות לעצמי במקרה הטוב. במקום 18,000 השקלים אותם הרוויחה שלי בחודש כמהנדסת תעשייה וניהול, כמורה היא תנסה לגמור את החודש בשנה הראשונה עם משכורת של 5,961 שקלים. אם תשרוד במערכת עשור, תגיע להכנסה ברוטו של 9,237 ש"ח בחודש. אנשים שמתגייסים למשימת חיים, הם יהיו מורים בהתחלה וייכנסו לבתי הספר וילמדו, והרעיון שהם ילכו ויגדלו. רציתי להיות במקום שגם אני ארגיש משמעותית וגם תהיה לי באמת הזדמנות. אנחנו משתמשים במושג הזה לחולל שינוי בבדיחות קצת, אבל כן, באמת לחולל איזשהו שינוי. והשינוי מתחיל אצל שלי בתיכון עמל בלוד. אני בגישת האם כבר אז כבר, כאילו... ללכת על הכי קשה. אם כבר, אז תנו לי לחנך כיתה, בית ספר קשה. בעוד שבועיים עם תחילת שנת הלימודים התפזרו המהנדסים וההייטקיסטים ל42 בתי ספר פריפריאליים. בית ספר שיפמן, כיתה ז'. את המעבר הלא פשוט מעמדות הניהול לתפקיד המורה הם מתרגלים בינתיים בתנאי מעבדה. מה יהיה יותר קל ומה יהיה יותר קשה? מה מביא נווט קרב לחדר מורים? הבנה שכשאנחנו מסתכלים על מדינת ישראל ושואלים אם אנחנו מדברים בשפה צבאית מה שדות האתגר או מה שדות הקרב של מדינת ישראל, אני חושב שאחד האתגרים הגדולים הוא פני החברה בישראל, וכל פעם שאני שואל את עצמי איך שם אפשר להשפיע או מה שם צריך להיות, אני מבין שעולם החינוך הוא העולם ללכת אליו. אבל מעבר למילים הגדולות בדבר שינוי חברתי וצמצום פערים, נדמה שעבור שלי, עינת וטל, התפקיד החדש הוא קודם כל בשביל עצמם. אם אני חוזרת הביתה ואני לא באמת מאושרת, לא כקלישאה, אם אני יושבת ליד בעלי ואני אומרת לו, אני מרגישה שאני יכולה לתת קצת יותר, אני מרגישה שאני יכולה להיות מאושרת במה שאני עושה, ולא רק להביא את המשכורת בסוף החודש. אז זה. שיהיה להם בהצלחה. אם אתם